ראש השנה זה כתוב בכל הספרים הקדושים שלמעשה בראש השנה נקבע כל מה שיהיה מאדם כל השנה, וזה מבחינת לשבת ולתכנן את השנה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוח ויכולת לקחת חלק בתוכנית של שנה הבאה, של השנה הקרובה הבאה לנו בעזרת השם לטובה. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים להשתתף בקביעת התוכניות של מה שיהיה לנו במשך השנה. כיצד? הרי זה יושב בשמיים, כיסא הכבוד, בית דין של מעלה, איך אנחנו יכולים להשתתף? רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. על ידי רצונותיו של האדם, הוא משפיע מאוד על מה שיקבע לאדם מה יהיה כל השנה. אנחנו צריכים לדעת, הרצונות שלנו, שאנחנו מבטאים אותם במחשבה, בדיבור, הכוונה בתפילה, גם בשיחות חברים, להתחזק בזה, לבקש טוב על עצמנו ועל עם ישראל. ומהו הטוב האמיתי? הטוב האמיתי זה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. להיות קרוב לקדוש ברוך הוא זה על ידי תורה, על ידי תפילה ועל ידי קיום מצוות. לכן הרצונות שלנו צריכים לעלות לפני הקדוש ברוך הוא בריבוי תפילה ובקשה, בורא עולם תעזור לנו להיות קרובים אליך. אם זה בדרך של לימוד התורה, אם זה בדרך של קיום המצוות, אם זה בדרך של אמונה, בדרך של התבודדות, תפילה, התקרבות לצדיקים אמיתיים. עכשיו, כל התקופה הזאת, זה נקבע מה יהיה איתנו כל השנה, אנחנו יכולים לעזור שזה ייקבע לטובה, לבקש הרבה להיות קרובים לקדוש ברוך הוא, שזה כמו שאמרנו על ידי תורה, מצוות, תפילה, אמונה והתקרבות לצדיקים אמיתיים. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.